Vous avez vu, hein, j'ai eu le badge I24. Bon, je n'ai pas encore été accepté dans l'équipe complètement et tout. Je pense que je vais me faire ma petite place. Mais en tout cas, ce que j'ai réussi à avoir, c'est un super réalisateur. Enfin, c'est ce qu'il m'a dit. En hébreu, j'ai peut-être pas tout compris. Il s'appelle Maël. מה מאל? בסדר, מה איתך? הכל בסדר, אתה מדבר צרפתית, אבל לטובת הסרטון שלנו, אנחנו נדבר רק בעברית, שנלמד קצת ממך. אוקיי, אין בעיה, אני זורם איתך. אתה דו-לשוני לגמרי. כן, אפשר להגיד, אחרי 13 שנה שאני גר פה ולמדתי עברית, קודם כל במכינה בירושלים באוניברסיטה שם. אז כן, הרמה שלי בעברית טובה מאוד. אתה ממוצא צרפתית? כן. סליחה, אתה ממוצא צרפתי? נכון, כן, יותר נכון. Alors, je vais essayer de ne pas faire de faute d'hébreu parce que je vais me faire remonter les bretelles. Alors, Maël va nous raconter un petit peu son parcours de journaliste et son arrivée peut-être aussi à I24. Ça va intéresser plus d'un qui nous regarde aujourd'hui. Maël, מה המסלול שלך? מסלול המקצועי אתה מתכוון או מסלול האישי, כאילו מאז שעליתי לארץ? מסלול החיים שלך, באופן כללי. סבבה, אז בקצרה. אז עליתי לארץ בגיל 19. כפי שאמרתי מקודם, אני התחלתי במכינה בירושלים באוניברסיטה, שנה, אחרי זה התגייסתי לצה"ל, הייתי לוחם בגולני, 2.5 ומיד אחרי שהשתחררתי התחלתי ללמוד במכללה למינהל, שזה בראשון לציון, קצת עיר בדרום לתל אביב. תואר ראשון, 3 שנים, למדתי תקשורת וניהול, והתמחתתי בתקשורת משודרת, שזה בעצם עיתונות, מה שאני עושה היום. ובתום התואר כבר מצאתי עבודה כצלם חדשות. Je pense que vous avez compris parce que il est très sympa, Maël, il parle très lentement et tout, מדבר לאט, זה טוב בשבילנו. Voilà, j'ai compris, moi j'ai cru comprendre qu'il avait fait son alia à 19 ans et il s'est dirigé vers des études de communication, puis ensuite de journalisme, on ne sait pas très loin d'ailleurs, et ensuite il s'est spécialisé dans la réalisation audiovisuelle. איך אומרים journalisme בעברית? עיתונאות או תקשורת? כי אני שומע לעתים קרובות תקשורת במקום עיתונאות. איך אומרים ז'ורנליזם בעברית? אומרים עיתונאות. עיתונאות זה ז'ורנליזם, תקשורת זה יותר מדיה. אז אני עיתונאי, אני ז'ורנליסט, אני עיתונאי. ותקשורת זה יותר התחום הגלובלי שכולל גם בתוכו עיתונאות. Oui, les médias, les journaleux, comme on les appelle, comme on aime. Non, je plaisante. Il y a une journaliste ici confirmée qui m'a fait la tête quand j'ai dit journaleux. Journaliste, pardon, excusez-moi. אז אני אסביר קצת קודם כל על i24 News, מה זה בעצם i24 News. אנחנו משודרים ב3 שפות, בצרפתית, באנגלית ובערבית, לקהל שנמצא בחול. ואז אנחנו חיים פה ביחד, יש כל מיני דתות, יש יהודים, יש מוסלמים, יש נוצרים, יש ערבים, יש ישראלים, יש אמריקאים, יש צרפתים כמוני, אבל כן, זה רב תרבותי. רב קהילתי. רב קהילתי, כן. וזהו, אז נורא כיף לעבוד פה. נורא כיף בדרך כלל לעשות משהו שאתה אוהב. ובכלל פה, במקום הזה, בנמל יפו, על פני הים, כמה דקות מתל אביב. זה כן, מקום עבודה סבבה לגמרי. Alors Maël nous dit qu'effectivement il fait bon vivre ici, il a une expérience extrêmement enrichissante avec 350 personnes qui travaillent son lumière, écriture, rédaction, etc. אז אני כתב שטח, זה נקרא, אני גם... אומרים כתב שטח, donc ça veut dire un reporter, hein? Un grand reporter. בדיוק. כתב שטח זה רפורטר. יצא לי לבקר בכל מיני מדינות אויב, כביכול, למדינת ישראל. גם אם זה במצרים, גם אם זה בירדן, למרות שזה 2 מדינות שיש לנו שלום איתן. אתה נוסע מעבר לגבולות? בטח. לא חשבתי ביהודה שומרון, בעזה. בעזה יהיה אפשר, כי אני בתוך ישראלי לא ייתנו לי להיכנס. אבל כן, בשטחים אני מסתובב המון, ואני גם בחול, כאילו, אז במצרים, בירדן. עכשיו חזרתי לפני כמה שבועות מעיראק, הלכתי לסקר את הקרב על מוסול, אז נכנסתי ממש פנימה באזור הקרבות,
ויריות, ובלגן, ובומים. לי זה מאוד כיף, כאילו, תמיד רציתי לעשות את זה. כאילו, אז כן, יש רגעים של פחד, וזה לא פשוט, אבל אם אני לא עושה את זה, אז מי יעשה את זה? אתה? צריך לשלם הרבה. Oh là là, il faut me payer très très cher pour que j'aille ne serait-ce qu'à Yafo, déjà. ואחרי זה אתה נכנס לחדר עריכה, אתה שם את הכל על התמונות בעצם. Ce que vous voyez à la télé, ce n'est que la partie émergée de l'iceberg, mais il se passe beaucoup de choses ici en coulisses. D'ailleurs, les coulisses, d'ailleurs, on dit מאחורי הקלעים. מאחורי הקלעים, נכון, מאחורי הקלעים. אתה רוצה שאני אקח אותך לסיור פה? אני אראה לך חדר עריכה וזה, ניכנס לאולפן. Alors, il voudrait nous faire visiter. למה לא? לבקר באולפן הזה. כן. באולפן היפה הזה. אם אתה רוצה, אפשר. אז אוקיי, תודה רבה. Ne manquez surtout pas le prochain épisode où Maël, notre grand reporter, nous fait visiter les coulisses de la chaîne d'info i24 News. Studio, régie, montage, caméra, vous connaîtrez l'envers du décor en hébreu, s'il vous plaît. À cours d'hébreu, le seul programme où ce sont les Israéliens eux-mêmes qui vous apprennent l'hébreu sur le terrain. Vous avez tout écouté? Alors répondez à la question suivante en commentaire. Quels sont les deux sens du mot tikchoret? Merci de nous être aussi fidèles et à bientôt.